טוב, אני אורית, אתם כך 10 אנשים, וההרצאה הזאת זה אלגוריתם גנטי בפרל, ואני באמת שהגעתי לבקשה שתמיד אתם להרצאות שעם פרל כזה בסוף זה קצת מיותר, כי זה סוף צריך לסבן פרל, אבל זה לא היה פרל, זה שהייתי בסדנה לא נכונה או משהו כזה, בכל מקרה זה אלגוריתם גנטי, וקצת איך מיישמים אותם בפרל. אז קודם כל, מה זה אלגוריתם גנטי בכלל? אלגוריתם גנטיים זו דרך למצוא פתרונות לבעיות קשות ויותר קשות ופחות קשות באמצעות עקרונות, אותן עקרונות שהפעמים עובדת אבולוציה, אבולוציה הדרוויניסטית, כמו שלמדנו, הצורה של שיש לנו הרבה סוגי צורה, יש לנו הרבה אוכלוסייה שיש בה פרטים שונים, כל אחד תכונות קצת אחרות, ויש פרטים שמצליחים יותר, פרטים שמצליחים פחות, אלה שמצליחים יותר מתרבים יותר, יש להם צאצאים יותר, צאצאים שחלקם יותר טובים מהם, בסופו של דבר מגיעים לשם פתרון שהוא פתרון הרבה יותר טוב, פתרון שהיה לנו בהתחלה. איזה סוג בעיה פותרים באמצעות אלגוריתמים גנטיים? אז למעשה כל בעיה שאפשר לייצג אותה באמצעות וקטור של ערכים, אפשר לייצר באמצעות לפתור באמצעות אלגוריתמים גנטיים. השימושים בעולם האמיתי משתמשים בזה בראוטינג, בעיות ראוטינג, אפשר למצוא ראוטינג אופטימלי, בעיות של סקיידולינג, בעיות של אקוסטיקה. כל הבעיות האלה בעצם בסופו של דבר, כל בעיה שהצגתי אפשר בסופו של דבר לקחת את הבעיה ולהגיד יש אוסף פרמטרים, שאנחנו רוצים למצוא את הפרמטרים הטובים ביותר, לפתרון. כיוון שקשה מאוד למצוא את הפרמטרים האלה לבד, על ידי כל מיני שיטות של backtracking וחיפושים ו-depth search ו-breadth search וכל מיני שיטות אחרות, אנחנו אומרים, אוקיי, בואו ננסה לקחת המון המון פתרונות ואיכשהו להרבה ביניהם ביחד ולראות מה יוצא. כדי שנוכל ליישם, לפתור בעיה באמצעות אלגוריתמים גנטיים, קודם כל למצוא איזשהו ייצוג טוב לבעיה, אחרי יש לנו מספר אופרטורים גנטיים שאנחנו מפעילים על הייצוגים האלה, ואנחנו צריכים לדעת לחשב איזשהו פיטנס, כלומר, האם הפתרון הספציפי שיש לנו לכל אחד הפתרונות שיש לנו, שאנחנו קוראים לו פרט באוכלוסייה או כרומוזום אחד ספציפי, מאמצים גם הרבה טרמינולוגיה מתוך העולם הביולוגי, מה מידת התאימות שלו, הפיטנס שלו, לפתרון הבעיה. עכשיו, מה זה אומר genetic representation? היסטורית זה משהו שהתחילו לעשות בשנות ה-60 פחות או יותר, והייצוגים הראשונים שעשו זה פחות הייצוגים בינאריים, כשכל פרמטר הבעיה, כל תכונה של הפתרון מיוצגת על ידי מספר כלשהו של ביטים. יש גם בעיות שאפשר לייצג עם צוות סטרינגים, ככל זה יותר נוח לנו, או יותר נוח לחשב את הפיטנס שלהם, או אפשר לייצג בסדר ידי וקטור של הערכים. מה הערכים האלה אומרים? זה תלוי בעיה ספציפית. Genetic operators. כשאנחנו מתחילים לפתור בעיה של אלגוריתם גנטי, קודם כל אנחנו יוצרים המון, בוא נניח שיש לנו וקטורים, אוסף וקטורים של ערכים, אנחנו יוצרים הרבה מאוד וקטורים כאלה אקראיים, ואנחנו צריכים שתהיה לנו היכולת לבחור אלה מתוכם הטובים ביותר. יש מספר אסטרטגיות שונות לבחירת הטובים ביותר. אחרי שחישבנו כל אחד מה מידת הפיטנס שלו, עד כמה הוא טוב לפתרון הבעיה, יש לנו כמה אסטרטגיות להחליט איזה מהם אנחנו נרצה שימשיכו לדור הבא, איזה הם יתרמו מהגנים שלהם, מהיכולות שלהם לדור הבא של בעיה אחריהם. פה יש דוגמאות לכמה מהם. Elitist Selection, דברים אנחנו לקחת את הטובים ביותר. בואו נניח יש לנו 1,000 פרטים שונים באוכלוסייה, 1,000 כרומוזומים שונים. מצאנו כל אחד את הפיטנס שלו, כמה הוא טוב. אנחנו לוקחים את העשירון העליון, רק אלה מתרבים, כל היתר לפח אשפה של ההיסטוריה. Lateral Selection, שיטה קצת אחרת, היא אומרת, אנחנו נותנים לכולם הזדמנות, אלה הטובים ביותר שלהם יותר סיכוי להתרבות, ולהוריש את התבחונות שלהם, אלה הפחות טובים שלהם פחות סיכוי, והסיכויים מבוססים על היחסים בין הפתקה שלהם. Tournament Selection. Tournament Selection זה הרעיון שכיוון שהפיטנס, חישוב הפיטנס יכול לקחת קצת הרבה זמן, הוא חשוב לפעמים נגידי, אנחנו לא בוחנים את כולם, אנחנו מחלקים אותם לקבוצות קטנות, בתוך כל קבוצה אנחנו בוחנים מי הכי טוב, והכי טוב בכל קבוצה, הוא ממשיך הלאה והוא זה שנבחר להתרבות. Rank Based זה קצת דומה ל-Roulette Wheel, אבל
מפעילות קצת אחרת. קרוסאובר. קרוסאובר זה בעצם הדרך שבה אנחנו לוקחים מספר פורים מהדור הקיים ויוצרים צאצאים לדור הבא. כמו שזה עובד, זה מושג שקיים גם בנטיקה ביולוגית. ואיך זה נראה? סינגל פורם קרוסאובר, אם זה הורה אחד והאחים העיקריים לא אומרים כלום, כי אנחנו לא אמרנו מה הבעיה שאנחנו מסתכלים עליה. רגע, זה פשוט וקטור לדוגמה. אם זה הורה אחד וזה ההורה השני, אנחנו רוכים פה איזה נקודה, אומרים, מההתחלה עד הנקודה הזאת לוקחים מפה, מהנקודה הזאת בסוף לוקחים מפה, וזה הצאצא שלהם שהוא שילוב של שניהם. דאבל פוינט קרוסאובר, אותו עיקרון, אנחנו בוחרים שתי נקודות ומפה עד הנקודה הראשונה מהראשון, מהנקודה הראשונה מהשנייה מהשני, מהשנייה לסוף, סוף מהראשון, יש לנו עוד איזה וקטור שהוא אש שלו של שני הוקטורים הראשונים, שני ההורים שלו. מיוטיישן, גם זה דבר שקיים בטבע וגם באלגוריתמים גנטיים. יכול להיות שלמרות שיצרנו אוכלוסייה ענקית של פרטים שונים, כרומוזומים שונים, כל אחד עם התנהגויות אחרות, יכול להיות שערכים שלא נמצאים שם בכלל ודווקא הם ערכים טובים יותר, אז תמיד נותנים גם סיכוי קטן יותר לאיזה שינוי אקראי לחלוטין של ערך אחד ואחד הווקטורים. הסיכוי הזה הוא מאוד קטן, אם אתם עושים יותר מדיטציות אנחנו נקבל סתם בלגן, ונאבד חלק ממה שהרווחנו מהדורות הקודמים. אז אתם נותנים בדרך כלל משהו כזה אחוז אחד, סיכוי של אחוז אחד שנקרא מוטציה באיזשהו גן, באחד מהכרומוזומים של הדור הנוכחי. אז הנה בעיה של דוגמה שמשתמשים בה, שאפשר לפתור אותה באמצעות אלגוריתמים גנטיים, קלאסט סקיידולס. יש לנו פה, שני אוסף של הרצאות שמתקיימות בשני חדרים בשני ימים. ויש לנו מספר קורסים שאנחנו רוצים איכשהו לתזמן אותם ככה שהם לא יתנגשו, שלא יקרה שני אנשים מגיעים, שני מרצים מגיעים ביחד לאותה כיתה באותו זמן. וזו הבעיה שאני חושב די קשה. לא תמיד, לא על כל אוסף של קורסים אפשר לפתור את הבעיה הזאת, ואלגוריתמים גנטיים לא מבטיחים שתמיד יהיה פתרון. אז הדבר שאנחנו צריכים לבחור לנו ייצוג, אז קודם כל יש לנו פה את רשימת הקורסים. יש לנו פה סנארט אמבוז'ה מייטינג הביטס וקומפרטיב לוק פיקינג וג'אבר ווק סופט ספוטס ווקל סול טריינינג אינטרודקשן טו קונטמפליישן, מי שחרפו למטה אוסף של קורסים, כל אחד מה שמסופר עליו, אין כרגע מי שם, מי המרצה של הקורס, אליס ובוב וקריס כאן, וכמה שיעורים הוא צריך, הדיוריישן, שניים הוא צריך שני טיימסלוט, אחד הוא צריך טיימסלוט אחד, ואנחנו רוצים לתזמן, ליצור סקייג'ואל, לוח זמנים, שכל אחד יגיד לוח זמנים שעומד בכל הילוצים האלה. כמובן אפשר להוסיף ילוצים נוספים, ואז זה יותר מורכב, אבל בואו נתחיל בזה. אז דבר שאנחנו צריכים למצוא לזה ייצוג כלשהו. אז בתור התחלה הבאתי פה לכל חדר וכל יום וכל שעה קוד ייחודי, סתם סטרינגים, כלומר סטרינגים שאת החוקיות שיצרת, אבל מבחינת האלגוריתם זה סתם סטרינגים, אין להם משמעות מעבר לזה. והכרומוזום פה הוא מיוצר מהאוסף משישה קורסים, שישה גנים, אז כל הקורס הראשון יוצא לידי הגן הראשון, הקורס של הגן השני וכן הלאה, כשהערך של הגן אומר באיזה חדר או באיזה שעה הוא יהיה. נותן לנו את הקוד של החדר והשעה, והיום. וזה, הערכים הספציפיים האלה, זה אחד מהפרטים באוכלוסייה הראשונית. ופה אפשר לראות שני סוגים של גנים כאלה. מי שיסתכל על כרגע יראה שיש פה בקונפליקטים בלוח זמנים באחד בחלק מהם. אפשר לראות פה את המקורות שעשית סינגל פוינט קרוסאובר עם שני הלוחות זמנים האלה. ו...
ואם רוצים לכתוב את זה יותר, בתיאוריה אפשר לכתוב את זה בצורה כזאת. כמובן שברור שאפשר לקחת את הכרומוזום הזה, בצורת פונקציה מאוד פשוטה, להפוך אותו ללוח ספונים. לכל אחד מהם מתאים לאש אנסיות לחדר מסוים. עכשיו השאלה, מה עושים מפה הלאה? מה עושים מפה? שאני חושב שיהיה לנו fitness function. אנחנו צריכים שיהיה לנו פונקציה שאומרת לנו כמה כל אחד מהפתרונות האלה מתאים לבעיה. אז נקרא, הבעיה הזו היא בעיה ש... קל להסביר אותה, היא לא בכך קל לפתור אותה בלי רגודים כאלה, אבל קל להסביר אותה, קל להראות אותה. פיניס פאנקשן פה של ניסטינג מאוד מאוד פשוט, הוא בסך הכל עובר על כל ה... לוקח את כל הגנים האלה, מכניס אותם לכיתות, לוקח את מכניס אותם למרצים, הוא אומר, אם יש לי חזר עובר על כולם, הוא אומר, אם יש לי כיתה שבה יש בדיוק שיעור אחד באותו זמן, לפי מה שהחום הזו אומר לי, זה טוב, אני מוסיף לזה 10 לפיניס פאנקשן. כנראה לגבי המרצים, אם אני עובר השעות של מרצים, הוא אומר שאני מגיע לשעה של מרצה, יש בדיוק שיעור אחד באותה שעה, מוסיף לו גם כן 10. למה 10? כי אני יכול להיות שאני אצליח להוסיף עוד אילוצים כלשהם, כמו יש מרצה שמעדיף לעבוד רק 4 שעות ביום, אז אני אילוץ שאני אתן לו אולי פחות ניקוד קטן יותר. זה לא מופיע כמה קודם, אבל כבר סוף שאפשר להוסיף אותם. אפשר להוסיף עוד כל מיני אילוצים כאלה וכהנה. כן. זאת שאלה קצת שאלה ממש טובה, כן, זה חצי הרצה חצי, זה חצי של הפונקציה, והיא ממשיכה בשקופית הבאה. אז פה בעצם, פה הלופ הזה, מה שהוא עושה, הוא לוקח את הגנים, והוא מכניס אותם למבין נתונים, שאני אראה כמה אנשים הכנסתי לאותה כיתה באותו זמן. זה ב-Rome Occupation, וכאן אני מכניס את המשאות עצמן, לראות כמה דברים נכנסת למרצה באותו זמן, אם נכנסת לאחד או יותר. כאן אני מוסיף להם את הניקוד שדיברתי עליו קודם. מה שאומר, כל מה שקורה דבר טוב, אני מוסיף להם ניקוד, אם לא קורה דבר טוב, אני לא עושה כלום. זה שחדר ריק זה לא דבר שהוא רע בהכרח. אז זה לא משנה על הפטס. כמובן, כמו שאמרתי, אפשר לעשות עם מרצים נוספים. מקסימום שעות שמרצה יכול לעשות ביום. אם מישהו אחד אומר, אני אף פעם לא ביום שלישי, אם לא נמצא ביום שלישי, אז כמובן זה לא טוב, אז פה אנחנו... פה זה לא טוב, ואנחנו לא נוסיף על זה את ה-10 או מה שלא יהיה. הפונקציה הזו יוצרת לנו, בסופו של דבר, יש אוסטור, זה הפיטנס של הכרומוזום הספציפי הזה, ולכל כרומוזום באוכלוסייה אנחנו מחשבים את זה. אוקיי, זה אנחנו יודעים מהשכל של הפיטנס עכשיו. הפיטנס הוא כמובן תמיד ספציפי לבעיה עצמה. אם הבעיה שלנו כמובן ליצור, אני יודע, עולם שיהיה אקוסטי יותר, אז הפיטנס זה לקחת פרמטרים ולחשב, לחשב את חוף כאן לנוסחות הפיזיקה ולראות מה יוצא. אם זה ליצור ניורל נטוורק, אז הפיטנס הוא יכול להיות שהוא תולי בתוצאה של ניורל נטוורק של השוק שהוא מייצר. פיטנס תמיד ספציפי לבעיה, ועוד דבר גם די חשוב, הפיטנס דבר שהוא מחושב לכל כרומוזום בכל דור, ולכן הוא רצוי שהוא יהיה גם מאוד מהיר ופשוט מהיר. אופטימיזציות התפלגות עם גנטיים, זה אחד המקומות לעשות אותם. השאלה מה עושים הלאה? כמו שראינו סך הכל זה אפשר לכתוב את הכרומוזום בתור איזה RA, אז אפשר פשוט ללכת ולנסות להתחיל ליישם לבד את כל הדברים של של הקרוס-אובר והמיוטיישן וכל הסיפורים האלה, וליצור כל פעם המון המון RAs, המון RAs, כל אחד עם ערכים שונים, כל זה. אבל למזלנו מישהו כבר עשה חלק מהעבודה הזאת. ונמצא בסיבן כמובן. יש עוד מודולים, מודולים חוץ למודולים האלה, אבל שניים האלה הם הכי מקיפים. Genetic AI הוא מודול די מקיף, חסרונות שלו Pure Pearl, יש עוד קצת בעיה עם אוכלוסיות גדולות מדי. יש עוד קצת בעיה של פרפורמנס. Genetic AI Pro הוא מבוסס ה-XS, הוא עובד יותר מהר, הוא מבחינת גם יעיל הרבה יותר מעט שימוש בזיכרון. והדוגמאות שאתם נתקעים כאן, הן דוגמאות ב-Genetic AI Pro. אז קודם כל, איך משתמשים ב-AI? כן, זה AI Genetic Pro, סורי, פה זה כתוב נכון. אז קודם כל, דבר עכשיו שאנחנו רואים שיש פה הרבה מאוד מושגים שכבר דיברנו עליהם, שמייצרים את הזה עוד חדש, פיטנס. כמובן פיטנס הוא רוצה רפרנס לפונקציה, כמו שפיטנס פונקציה הוא משהו ספציפי לבעיה, תמיד יכתוב בעצמנו. אז
אז הוא לא יכול לדעת לבד ערך של פיטנס. טרמינט זה לא רלוונטי לכל בעיה שנפתור. יש בעיות שאנחנו מגיעים למצב שאנחנו יודעים שמצב טוב. למשל, בבעיית הסקיידולינג שהראיתי, יש פיטנס מקסימלי שיכול להיות. אם כרומוזום מגיע לפיטנס המקסימלי, טוב, זה מצב טוב. אנחנו יכולים לשפר, ליצור להגיע מצבים טובים אחרים, אנחנו יודעים שהוא טוב. לא צריך להמשיך הלאה אחרי זה. אפשר לעצור כשמגיעים לשם. אגב, לא לכל בעיה זה קיים. טייפ זה אומר איזה סוג, איך נראה הכרומוזום. יש לנו פה ליסט וקטור וביט וקטור, והיה עוד אחד. ריינג' וקטור, כן, יש גם ריינג' וקטור, ככה נראה גם אותו. פופוליישן זה כמה כרומוזומים שונים יש, מה גודל האוכלוסייה. 100 זה מספר קטן יחסית, אבל פה זה בעיה שהייצוג שלי יחסית פשוט, אז השארתי את זה 100. ביותר מקומות מתחילים לפעמים 1,000, מתחילים יותר. קרוס אובר זה הסתברות שיהיה קרוס אובר בין שניהם. קרוס אובר בכלל. מיוטיישן, ההסתברות של המיוטיישן, שהסתברות כבר מאוד מרוחה. כמובן שלא ניצור בלגן. פרנטס, שניים. זה עכשיו זה אומר כדי ליצור פרט חדש בדור הבא, אנחנו צריכים שני פרטים מהדור הנוכחי, יכולים גם יותר משני מורים, זאת אומרת שלושה ערים, ארבעה ערים, כמה מורים שנרצה. שזה כמובן קצת שונה מהעולם הביולוגי. סטרטג'י, זה, הסטרטגיה הזאת זה איך... זאת אסטרטגיית הקרוס אובר. כאן נדבר, 2 פוינט קרוס אובר, מה שהגעתי קודם חותכים בשני מקומות מהם, יש גם 1 פוינט קרוס אובר, יש גם שיטות אחרות לעשות קרוס אובר. וסלקשן זה האלגוריתם שבו משתמשים כדי לבחור מי יתחבא ואת וכמה. דיברתי קודם על אליטיס, טרולי טרנק, אז אפשר לבחור באיזה אסטרטגיית סלקשן משתמשים. גם כן, שאלה מה זה, מה יותר טוב, זה תלוי בבעיה עצמה. מגיעים לבעיה, מנסים את הפרמטרים האלה, רואים שהם לא מגיעים לפתרון טוב, אפשר לנסות לראות אולי פרמטרים כן יגיע לפתרון טוב. ונכון זה preserve. preserve זה בעצם עד להבטיח שאנחנו לא נרד אף פעם, שלא ניצור מצב אף פעם יותר ברוח. preserve זה אומר כמה פרטים מהדור הנוכחי אנחנו שומרים מהדור הבא בכל, והם ממשיכים כמו שהם. זה כמובן יהיו הטובים ביותר. הם לא רק מרושים את היכולות שלהם, את התכונות שלהם לצאצאים, הם גם נשארים. וזה אומר שאם בדור הבא בטעות לא יהיה מישהו יותר טוב, לפחות שאלה שהכי הכי טובים שארנו, אז כל דור הוא טוב לפחות כמו הדור הקודם. הדבר היחיד שצריכים לעשות לשינוי, קצת במקום, אני קודם הוקטעתי את הפיטנס, התחלתי לכתוב אותו שוב שהוא מקבל את רפרנס ל-RA, אז אומנם הוא מפנית חיצונית, אבל הקלאס מתייחס אליו כאילו זה מתוד, אז רק צריך לכתוב את זה, לכתוב את זה כך, כאילו זה מתוד של הקלאס. חוץ מזה אין שינוי בפיטנס פנקשן של התיקודית. איינית הוא מייצר את האוכלוסייה ההתחלתית. כשפה אנחנו מדברים על ליסט וקטור, או הוקטור של ערכים, פשוט יכולים לתת לו כל אחד מהגנים, אלה ערכים הוא יכול לקבל, אוסף לערכים, כמו שלערכים אין לך, בסך הוא כל אחד מסמן משהו, אלא אם משהו מעבר. פה במקרה, טוב, צריכים להיות כמובן שמונה כאלה, למה יש לנו שישה? שישה כאלה. למה שישה? כי יהיו לנו שישה קורסים קודם. ואמרנו, כל קורס מתאים לקבל גן אחד. פשוט, זה שקט קופי בייס שלי. שישה זה מתאים להבעיה הספציפית הזאת. זה לא איזה כלל של אלגוריתם. כי מהכל וקטור כזה? לא. קודם כל, מה שאנחנו רואים פה, זה השורה הראשונה פה, זה כל הערכים שיכול לקבל הגן הראשון בווקטור. פה במקרה יש לנו גנים שכולם יש להם אותו סוג ערכים, אבל יכול להיות גם בעיה שכל גן הוא מדבר על ערך פרמטר מסוג אחר לגמרי. שלב הבא אחרי שאנחנו עשינו פתחול של הדורות, אנחנו אומרים לו Evolve. תעשה אבולוציה. מספר בסוגריים זה מספר שאומרים כמה דורות אנחנו רוצים. גם כן 10 יחסית מעט, אבל הבעיה הזאת זאת אומרת זה לא מספיק טוב, ובאמת אחרות נרצה יותר. אז יש לנו ל-AI Genetic גם אותו לטיפות כמו Get Fittest, הוא מחזיר לנו את זה שקיבל תוצאה הכי טובה, אפשר להדפיס את התוצאה שהוא קיבל, שפה אנחנו פשוט יודעים מה היא תהיה.
נקרא המקסימלית האפשרית, אבל יש בעיה שאנחנו לא יודעים מה היא תהיה. אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים שהיא תהיה פחות או יותר. בכל בעיה, מישהו שעושה כמובן, עושה את זה בתחום שלו, יודע את חודר לאן הוא רוצה להגיע. הם יכולים לקבל את כל הגנים בתור ערך הזה, עוד פעם, שנוכל לראות גם מה הפתרונות. לא מספיק שנדע מה התוצאה של החדר רוצים, אבל נדע מה הפתרון, מה הפרמטר של הגיע. אפשר גם פיטס, יש לנו גט פיטס, אנחנו נותן את הדברים קודם, בסדר, זה נותן לנו את העשרה הראשונים, או המאה הראשונים, אם נרצה. ויש עוד גט פיטס, יש עוד פרמטר אפשרי לגט פיטס, וזה עשרים. האחד הזה אומר שאנחנו רוצים את ה-unique tops, unique tops. ויכול להיות שיווצרו לנו באוכלוסייה כמה זהים. אנחנו טוב, אנחנו לא רוצים לראות אותם מזהים, אנחנו רוצים לראות אותם. ואין גם עוד סיבה גם שאוכלוסייה שפלסיה קטנה, אוכלוסייה קטנה אחד שעלולים לקרות, זה התכנסות מהירה מדי לתוך, אין מספיק שירות באוכלוסייה, יכול להיות לא התכנסות מהירה מדי. ויצרו לנו הרבה פתרונות דומים, אנחנו עושים הרבה שירות כדי לבחור הרבה פתרונות ביחד. שירות אחרת היא להשתמש ב-range vector. למשל, אם אני אקח את כל הסטרינגים האלה שראיתי ואני אתן לך, אחליף כל אחד למספר, מ-1 עד כמה הם חדרים של 24, אז כל השאר פה נצפו אותו דבר. אני פשוט אוכל לכתוב את מה שכתבתי קודם, את העינית בצורה כזאת, וזה אומר שהגן הראשון מקבל ערכים מ-1-24, קרה השני, השלישי, הרביעי וכולי. אז אחרי זה צריך לקרוא את התרגום מהמספרים לחדרים, אבל זה קצת יותר נקי לכתוב ככה. ויש מקומות שהפרמטרים עצמם, המספרים, המספרים עצמם רלוונטיים, אנחנו צריכים לשלם לחישוב, ואז כמובן אנחנו נשתמש בדבר כזה. זה כמובן מוגבל לאינטג'רס. מה? זו שקופית רגע. אוקיי, בואו נראה, יש לו זמן, אפשר להסתכל על עוד משהו? כן, אפשר להסתכל על עוד משהו. יש משהו שקצת פחות מתועד אותו, ש... אני רוצה רגע. זה מדוס, אבל זה סטרוב כבר. לא, השאלה אם הוא יעבוד בווינדוס. אפשר לתמכל אותו ולמוד אותו במשהו בקרוס. זה מדוס. זה בסדר, אני לא יודע אם זה רצה למשל. הסטרוב כבר זה עובד, על אקטיב סטייט לא בטקטי. יש גם בעיות שבשבילן הקרוסרוב הרגיל לא יכול לעבוד, בעיה אחת כזאת. בעיה אחת כזאת, למשל, מי שמקרים את בעיית הסוכן הנוסע. בעיה שנקראת בעיה מאוד פורסמת, שגם בעיה מאוד קשה לפתרון, בעיית הסוכן הנוסע. והיתרון כזה שאדם צריך סוכן נוסע, דבר שאני לא יודע אם הוא קיים היום, קיים גם בארצות הברית הרבה. אדם נוסע מעיר לעיר, וכל עיר הוא צריך למכור דברים, שזה החלק הלא חשוב של הבעיה, ויש לו רשימה של ערים, הוא יודע מה המרחקים ביניהם, והוא צריך מסלול כזה שהוא מגיע לכל עיר בדיוק פעם אחת, ואחרי זה חוזר לעיר הראשונה, והרעיון יחס למסלול הזה שהוא הכי קצר. מסתבר שהבעיה זה מאוד קשה לפתרון, אבל אלגוריתמים גנטיים עוזרים לנו, יכולים להגיע לפתרונות מאוד טובים. גם אם לא הכי טובים, כי אפשר להוכיח שהם הכי טובים. העניין הוא שהבעיה הזו קשה מאוד לייצג אותה. למצוא את הייצוג שמתאים לאלגוריתמים גנטיים. פה למשל מיוצג מסלול. אבל אם נחתוך אותו, אם ניקח שני מסלולים כאלה שונים, שני פתרונות שונים לבעיה, נחתוך אותו מחבר, נקבל מסלול שאולי עובר את הריח עד פעמיים, או שיש הריח חסרות. ואז זה מסלול שהוא לא חוקי, ואנחנו בעצם מייצרים פתרונות לא חוקיים לבעיה, וזה לא עוזר לנו. אז כאן יש כל מיני ניסיונות ליצור כל מיני ייצוגים שונים לבעיה הזאת. העניין הוא שאף אחד הם לא מתאים למודל הזה שאם תיקח קרוסאובר קלאסי, כמו שראינו קודם, אמרנו כמו את קרוסאובר טופון קרוסאובר, שיעבוד. אז שאלה מה עושים? הם מוותרים על המודול הנהדר שגילינו וקודם הכל לבד? אז זה כמובן לא פתרון, וזה דבר שלצערי לא מתועד שכל טוב במודל הזה. אפשר לבנות אסטרטגיות חדשות.
כל האסטרטגיות זה פלאגינס. ופה אתם רואים פה את כל האסטרטגיות של הקרוס אובר. רק בואו נסתכלנו קודם על פוינטס. וככה הדבר הזה נראה. אתם יכולים לראות שמה שיש לו פה זה פשוט הוא טרפטג'נג כמובן, הוא משתמש ב... אפילו יש פה בצד הפר במקום, אתה לא שאתה לב פה. גם הוא מניין שאתה משתמש בדיבלגים. יש לנו פה פשוט כל פונקציה אחת, טרן, שהיא עושה את כל העבודה, וכל הסיפור של איך עושים את הקורס, זה הכל כתוב פה בפנים. אז אם יש לנו בעיה שייצוג לא מתאים לאף אחד מהאסטרטגיות הקרוסאובר קיימות, אנחנו פשוט יכולים לכתוב אסטרטגיה חדשה. ולהמשיך להשתמש בכל שאר הכלים שאמרו אותם לנו. אותו דבר נכון גם לגבי... סלקשן, שזה איך מוכרים את הפרטים שיהיו שטחון שלנו לדור הבא. אפשר גם לזה לפעמים לבנות טסט, ליצור סטריקות חדשות. כן, כן, בואו ניכנס לבולט בייסיק אסטקר. כן, כן, בנו את העיקרון, כמו דבר מאוד פשוט, יש לו זאת אחת, ואת זה. ואותו עיקרון עובד גם סטיישן. יש שם כמה צורך סטיישן. ואפשר להוסיף כמובן שחדשות. סך הכל רוב הבעיות אלה שהאסטרטגיות שקיימות כבר הן מספיק טובות בשבילן. אבל כמו שראים, הבעיה צריך לנסוע, לא יכולה לשלוף קורס רגיל, אז צריך לתת אסטרטגיה אחרת. ודאי שיש בעיות אחרות כאלה. אוקיי. שאלות, משהו, הערות, שירה בציבור? המימוש של פרל. כן. לא ניסיתי לפתור את הבעיה גם בפרל גם בשפות אחרות, סך הכל לא ניסיתי לפתור בעיות קשות עם זה. אני כן ניסיתי קצת להסתכל על עניין של אחד הדברים שאלה שהייתי והתעצבנתי באנשים בהרצאות של רצועות, שאני הייתי מאזין בהרצאה, שאלתי אנשים את הדבר כזה, אם אתה לפתח אותו למשל בינה מלאכותית לשח. זה משהו שמעניין אותי, כן. ובדרך כלל התשובה הייתה, אין לי מושג אם עשו את זה, כנראה שאפשר. ואחרי שחשבתי על זה הרבה, אני קצת מתחיל לשחק בזה. כי העניין הוא שכדי למשל ליצור בינה מלאכותית לשח, אנחנו צריכים לדעת לפי מה לקבוע אם הוא טוב או לא. ולקבוע אם הוא טוב, אז פתרון אחד צריך לשחק כמו פתרון אחר. והשאלה מול מי. אז אפשר לראות תוכנת שח מקצועית שמדורגת בתור רב אומן שכולם ישחקו נגדה, שזה אומר שיש פוטנציאל של 1,000, וזה 1,000 משחקים שכל אחד לוקח חצי שעה, אז אני יכול להשאיר דור לוקח חודש, בזמן הזה אני יכול לעשות את העבודה לבד, כי אני חושב, לזכור מה שיעשה את זה. או שאני יכול לפתוח איזה 1,000 שרתים בקלאוד, ואז, אבל לזכור אותך תקבל יותר זול. זו אפשרות. אפשרות אחרת בשביל בינה מלאכותית, טוב, זה טוב לשח, אבל זה לא טוב למשל, אני אוהב לשחק עוד סוגים של שח. אני עושה צ'ס וריאציה, משחקים שאין כל כך אפילו הרבה מחקר מאחוריהם, ואין להם תוכנות קיימות בכך שעושות את זה, אז נגד מי ישחקו. נגד הכי טוב בדור הקודם, אחד יש לנו אוכלוסייה של 1,000, כל אחד וכל האחרים, זה אלפי משחקים. אז שיטת הטורניר יכולה לעזור לזה, שכל אחד שם נגד 3 אחרים, ו... אבל לא יודע אם זה, לא, אני לא יודע אם זה נותן תוצאות מספיק טובות. למרות שיש משחקים שאתם ישחקו עם זה. זה לא השתמשתם, זה אני מהבית, זה לא עשיתי את זה בתור עבודה, זה לדברים שלי כזה. השתמשתי בזה, כן, למרות שיש לזה יסודים רציניים גם בעולם האמיתי, כמו שאמרתי קודם. אז יש הרבה משחקים שכן משתמשים בזה, שמפתחים התנהגויות של האויבים שלך באמצעות התנהגות גנטית, אבל אז הם יוצרים כמה התנהגויות שונות שהן טובות. משהו שמעניין שלך קוראים לזה, זה גם שאת השישים כבר עשו את זה. מי שמכיר את הפריזנרס דילמה? אנשים עושים כן עם הראש, כולם מכירים, איזה יופי. חדר מלא גיקים.
איטריק, פריזנרס דילמה, אז כבר, וזה גם סאבסטרס אחד את השני, שם הדרך לבחון, שם הדרך לבחון, הדרך שם לבחון את זה, שכל אחד מהפתרונות צריך נגד מה שנקרא רנדום פלייר. והפקס היה כמה טוב הוא מנצח את הרנדום פלייר. ומה שיפה, שהם הגיעו למסקנה שה-tit for tat, שזה שחקן שהוא עושה תמיד את הפעולה שהשני עשה לו בתור הקודם. הוא תמיד מתחיל מהקורפרט. זאת אומרת שאם השני גם כן טוב, תמיד בוחר בקורפרט ולא בדיפקט, אז שניהם תמיד ירוויחו קצת בטווח הארוך. אם השני הוא מניאק, אז הוא יהיה מניאק בחזרה. ויש שם קצת, גם קצת מכוחים גם לזה, כי אם יש לו איזה טען ש-tit for free tats, או לא, tit for tats על שלושה תורות קודמים, הוא אפילו קצת יותר טוב, וזה דברים שהגיעו אליהם באמצע אלגוריתם קינטיים, וזה בעצם אמר, וזה בעצם, אנחנו קוראים גם מסקנה ששיתוף פעולה בין אנשים שונים באוכלוסייה זה דבר שיכול להתפתח באופן טבעי. זה התאים מאוד לסיקסטס, כל הרעיון הזה שלא צריך להילחם אחד לשני, וזה לא עניין שהעולם לא צריך כזה עולם שכולם שונים אחד שני מלחמים, וזה לא dog eat dog world, זה לא אדם על אדם זאב הכל, דווקא שיתוף פעולה זה מה שמקדם אותנו. אבל אם מדברים על מדע, אז גם שם אחד עכשיו שינסה לתחמן, הוא דווקא ירוויח המון, הוא לא יודע אם כדאי לחפש דיקטום מוסרי מלשנות כאלה. כן, גם לא בטוח אפשר להסיק את המסקנות מוסריות כאלה מגודם כאלה, אבל זה הייתי מתפיסה עם אותה תקופה. וגם בלי המסקנות המוסריות עדיין זה ביטוח מים לפני עצמו, ששיתוף פעולה בין אלגוריתם חסרי בינה למעשה, התפתח בעצמו בתוך אוכלוסייה גרייט. זה דבר יפה של עצמו. זהו, ומתישהו זה לא יהיה השבוע, אז גם יהיה חלק מזה אונליין, שם גם יהיו רפרנסס למאמרים קצת יותר רציניים בנושא, קצת יותר מעמיקים, זה כמו מאמרי הרצאה בתוך קורס, אז... אני רואה שאורי ברוק לא עובד קשה. זהו, אני חושב שאני סיימתי אפילו 5 דקות לפני הזמן, כזה. כן. הוא מפתח עניין. מה אתה חושב שאתה משתמש, או שיש... לא למצוא ראוט ספציפי, אלא למצוא תוכנה שמוצאת ראוטים. אז גם בניית לוח זמנים. לא הייתי חושב על אלגוריתם גנטיים ואת פתרון. תראה, יש אלגוריתם של בקטרקים שעושים את זה גם כן. אלגוריתם גנטי מוצא את זה יותר מהר. הוא מוצא פתרון טוב יותר מהר, אבל לא מוצא את הפתרון הטוב ביותר. טוב, לכל בעיה שאין לאלגוריתם דטרמיניסטי שפותר אותה. בהנחה שהיא עומדת בקריטריון, זאת אומרת, משהו שאתה יכול לייצג על ידי וקטור וחושב ורחיק. אין לך היום אלגוריתם דטרמיניסטי או איזה שיטה... אתה בהיריון? אתה יש מטוסים שפיתחו בצורה כזאת. אתם. אתם. לא הכרתי, אבל כן, אני יודע שמה נכון. שנראה כמו משהו שעשה אותה לחלוטין, אבל בסדר. אוקיי, כלומר, מה שאתה אומר שהאנטנה זה בעצם אפשר, מה שאפשר ליצור לסימולציה, אפשר לבדוק את הפיטנס שלה. הנה, זאת אומרת מצוינת. אוקיי. טוב, אז תודה ו...